גוד איבנינג, ערב טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בסדרה אורחות צדיקים. בשבוע שעבר סיימנו את הנושא של אכזריות, והיום אנחנו מדברים בעניין של שמחה. כשנתבונן בפרק הזה של שמחה, אנחנו נראה שבעצם רוב הפרק מתמקד בעניין של ביטחון בהשם. יוצא מפה דבר מאוד מעניין, שעל פי התורה, עיקר השמחה בחיים של האדם תיקבע לפי כמה הביטחון שלו בהשם חזק. בואו נראה את דבריו של אורחות צדיקים בפתיחה. השמחה העמידה הזאת באה לאדם מחמת רוב שלווה בליבו בלי פגע רע. והאדם המשיג תאוותו ולא יהרה לו דבר המעציב אותו, בזה יהיה שמח תדיר. אדם, בדרך כלל אדם, מתי הוא שמח? שאין לו צרות, אין לו בעיות, דברים שמאכזבים אותו, אז יש לו יותר זמן להיות שמח. ופניו מהירות, וזיוו מבהיג, וגופו בריא, ואין הזקנה ממהרת לבוא עליו. לפעמים רואים אנשים שטוב להם בחיים, אז בגיל 70 הם נראים כמו בני 50, כן? הרי כתוב מפורש במשלי, לב שמח יטיב גאה. לב שמח, הוא משפר את המראה של האדם. ומן השמחה יבוא שחוק לאדם. אדם ששמח, הוא צוחק הרבה וכו', מחייך כל הזמן, כן? ואין ראוי לאיש משכיל להרבות בשחוק. אדם שרוצה להיות חכם, הוא צריך להיזהר לא לצחוק כמו אהבל כל הזמן. כל שנייה מצוחק. אלא זה סימן של טיפשות. שאדם צוחק הרבה ומתלוצץ הרבה וכל הזמן בדיחות, זה סימן של טיפשות. גם אם הבן אדם הזה יש לו תוארים באוניברסיטה, והוא דוקטור ומדען ולא יודע מה, אם הוא אדם קלדעת שמחפש כל הזמן מה שנקרא בלשון העם לסטלבט, לצחוק, להתבדח, לצחוק על אנשים, לצחוק על המצב, מכל דבר לעשות בדיחה, זה לץ. התורה מדברת על לצים. אחד מארבע כתות שלא מקבלות פני שכינה זה כת ליצנים. זה אנשים שכל הזמן מתלוצצים. אז מרגע שהוא כל הזמן מתלוצץ בחיים, הוא לא ייקח את התורה ברצינות. אם זה מבחינת מצוות, אם זה וכו'. טוב. כי אם השחוק משתתפת דעת קלה. ברגע שאתה צוחק הרבה, דעתך נהיית קלה. אתה לא אדם רציני. אתה לא לוקח מצוות ברצינות, פקודות. אפילו בצבא, רואים, חייל רציני, נותנים לו פקודה ומבצע אותה. חייל לץ, ליצן, כל דבר אצלו חפיף ובקושי, וכל דבר עושה בדיחה, וכל דבר בשבילו זה לא בגדיל. רואים את זה במציאות. כתוב בקהלת, פרק ז' פסוק ו', כי ככל הסירים תחת הסיר, כן שחוק הכסיל. שמים סירים בערימה, נכון? אז הסירים שלמטה עושים רעש, נכון? אז אומר, ככה זה השחוק של הכסיל. עושה הרבה רעש וצלצולים, אבל זה רק בגלל שהוא ריק, כמו שהסיר ריק. סיר מלא לא עושה רעש. סיר מלא עכשיו בחמין, מרק או אורז, הוא לא עושה כמעט בכלל רעש. אבל סיר ריק, נותנים לו מכה, הוא חלול. עושה הרבה רעש. ככה האדם שהוא ריק. אותו דבר קופסת צדקה. שים בפנים מטבע אחד, תנענע את הקופסה, כמה רע זה עושה. תמלא את זה במלא מלא מטבעות, של, אני יודע מה, בארץ יש מטבעות של 10 שקלים, זה כמעט $3 היום, כן? אז כל מטבע זה הרבה כסף, נכון? תמלא את זה, זה יכול להיות 200, 300, 400 שקל בתוך קופסה. זה עושה הרבה הרבה שקט, כלום. אתה שומע, אתה מנענע, שום דבר אתה לא שומע. שים מטבע אחד של שקל, או 10 אגורות, כמה רעש וצלצולים, רעש והתנהגות חיצונית וולגרית, זה מעיד על פנימיות שהיא ריקה. זאת אומרת שבפנים הבן אדם הוא ריק. וכבר נאמר מאותות השוטה. מה זה שוטה? אדם שאין בו גרם של שכל, כן? ששוחק במקום שאין ראוי בו השחוק. סתם צוחק מכל שטות. כל דבר צוחק. מישהו נפל לו משהו לרצפה, מישהו נכנס, כל דבר צוחק, כן? ששוחק במקום שאין ראוי בו השחוק, ואין ראוי למי שיש לו מוסר להתנהג בשחוק, במושבות ובמעמדות. הרבה פעמים הוא עושה בושות ליד אנשים. לפעמים יש בן אדם, יש לו כזה בן. הוא בא איתו למקומות, הוא עושה לו בושות. הוא מגיע למצב שהוא לא רוצה לקחת את הילד שלו בחברת אנשים, אומר הבן שלו, בוא אני אקח אותך, אני אסיע אותך, אני אבוא איתך.
הוא צריך להמציא לו תירוצים, למה? כל פעם שהוא בא, עושה בושות. כל דבר הוא נוגע, כל דבר הוא צוחק וכו', כן? מי שרב שחוקו מתמעט מוראו, מי שצוחק יותר מדי ומתלוצץ, העירת שמיים שלו יורדת בהתאם. כי בשעת השחוק אין יכול לחשוב שום עירת שמיים עליו. בזמן שהוא צוחק, לא יכול להיות שיהיה לו עירת שמיים. לא יכול להיות. לכן ייסר אדם את עצמו שלא יצחק, ולא יקנה לו רב או חבר משחק. אם יש לך רב, מה שנקרא, גם כן שואב להתלוצץ כל הזמן, כל הזמן בדיחות, בדיחות, סיפורים, זה לא רב זה. זה אתה צריך אחד שהוא רציני, תלמיד חכם, פעם ב, מותר לספר בדיחה, כן, אנחנו לא רובוטים. אבל אם זה נהפך לדרך חיים, הכל רק בדיחות והתלוצצויות וליצנות, זה לא רב, והחבר זה לא חבר, וצריכים לשמור על מרחק מהאנשים שימעטו בך את העירת שמיים. כתוב בנביא ירמיה, פרק תדווה, פסוק תדזיין, לא ישבתי בסוד משחקים ועלוז. אחד הדברים שהנביא מתפאר בהם, שהוא לא יושב בחברה של ליצנים. יש לזה עוד לשון בגמרא, זה נקרא יושבי קרנות. שמעתם על זה פעם? מה זה יושבי קרנות? אלה שיושבים בשוק, משחקים שש בש, עם הקפה והסיגריה, משחקים דומינו, קלפים, כל היום יושבים, לא עושים שום דבר. מקבלים כסף מהמדינה, ויושבים בשוק. תראו, בכל שוק תמיד תראו את הקבוצה הזאת, יושבים פה, יושבים פה, כל היום סתם משחקים, אין להם כלום בחיים, לא עובדים, לא לומדים, לא שום דבר. חלף כאלה גם, יש הרבה כאלה גם אלכוהוליסטים, זה בכלל, איך אומרים, מחמיר את המצב. לכן צריך להיזהר. יש עוד עניין, יש אנשים שהשמחה באה להם בנפילה של אנשים אחרים. כתוב, בנפול אויביך אל תשמח. אפילו אחד שהוא אויב שלך והוא נפל, אל תשמח. מה שאתה שמח בנפילה שלו היום, יום אחד לך יהיה את אותו ניסיון, וכשאתה תיקשל, בגלל זה תיפול, בגלל ששמחת שהוא נפל. אבל אם לעומת זאת היית עצוף שככה הוא גמר, האויב שלך, ואמרת חבל שככה זה נגמר, חבל שהוא היה צריך ליפול, חבל שהוא עשה את מה שעשה והגיע לכזה שפל, אתה באמת מצטער בשבילו, או שלפני שהוא נופל אתה באמת מקווה שהוא יחזור בתשובה, שלך יהיה את הניסיון, אם חלילה תיקשל, השם יתחשב בזה. שההוא נפל, הוא לא שמח. עכשיו אני אעזור לו לא ליפול, כן? ועוד יש שמחה רעה מזאת. שמח שחברו נכשל בעבודת הבורא יתברך. יש לך חבר, הוא נכשל בעבודת הבורא. מה זאת אומרת נכשל בעבודת הבורא? אתה רוצה להיות יותר צדיק ממנו, זה לגיטימי. קנאת סופרים תרבה חוכמה. זה טוב מאוד שמתחרים מי יהיה יותר צדיק או מי יהיה יותר תלמיד חכם בישיבה. אבל כל זה בתנאי שאתה לא מכשיל את חברה או החברך או שהוא נופל, אתה לא שמח. אם חבר שלך עושה עבירות או שנכשל בעירת שמיים וכו', או שיש לו פחות ידע, מה אתה שמח? תשמח שלך יש יותר ידע ממנו, זה כן. אבל למה אתה שמח שהוא ירוד, שהוא בירידה, שהוא מפסיד, שהוא לא זוכר, שהוא לא יודע, שהוא לא מבין? זה לא שמחה, זה סימן שאתה לא שמח את שמחת השם, כי השם מצטער שהבנים שלו הם לא יוצלחים, שהם לא מצליחים, שהם לא משתדלים, שהם לא מבינים, שהם לא לומדים מספיק. לכן מה אתה שמח, כן? זה כמו אחד שמצטער שאנשים מורדים באדונו ומחרפים אותו. אם אחד עכשיו מקלל את אבא שלך, מגדף אותו ברחוב, אתה תלך לנשק אותו? או שמיד הוא יהפך לאויב שלך? למה? כי אם אתה אוהב את אבא שלך, לא יכול להיות שהאויב של אבא שלך הוא אוהב שלך. זה לא ייתכן. אלא אם כן אתה שונא את אביך. מחויב להוכיחם ולהודיע את נבלותם. צריך להוכיח אותו, לקרוא לו לצד, אסור לעשות מה שאתה עושה, תהיה זהיר, שלא תחזור על זה וכו'. אבל בהיות העבד שמח בראותו קלקול אדונו וחרפתו, אין זה עבד נאמן. עבד שרואה שעבד אחר מצער את אביו, זה לא עבד נאמן. רק חבר הוא לאיש משחית. אלא אתה שמח, מה זה איש משחית? כמו השטן. השטן מכשיל בני אדם כי זה תפקידו. וזה שהבן אדם נפל, אתה שמח, אתה חבר של השטן. יש כאלה היום. הוא רוצה להיות דוגמה מצליח. הוא רוצה שרק לא ישמעו, הוא רוצה שהוא יהיה היחיד שילמד. ואם אחרים מצליחים, כואב לו עד כדי כך הלב, שהוא יוצא מגדרו כדי להשפיל את כולם ולהבאיש את שמם, כדי שהם ייפלו, כדי שהוא יתבלט.
אין דבר שנוע לשם יותר מאדם כזה. תשמח שגם האחרים עולים, שגם מלמדים אחרים מצליחים, שגם רבנים אחרים עולים מעלה מעלה, והלוואי שגם אתה תעלה, ואם לא, לפחות הם כן. הרי כולם לאותה מטרה, לא? אם יש קבוצה של רופאים ביחידה בצבא, רופא אחד ניסה להציל את החולה, לא הצליח, בא השני הציל את חייו, הרופא הראשון צריך להיות שמח או להיות עצוב. אם הוא עצוב והוא מוכזב כל היום, סימן שהוא לא ראוי להיות רופא. לא יכול להיות אחד כזה רופא. כי תכלית הרופא, העיקר שחיים ינצלו. אם לא על ידי, על ידיו. אם לא על ידו, על ידי המכונה. מה אכפת לי איך? העיקר שינצל, כן. והנה כתוב בתהילים קמ"ז, פסוק י' א', רוצה השם את יראיו. מי השם מקרב אליו? את אלה שיראים אותו. ומי ששמח במכשול חברו, אין רצונו כרצון הבורא. משמח, הוא לא מרוצה ממך. לכן התפלל רבי נחוניה בן הקנה, אחד מגדולי התנאים, אל ייכשלו חבריי בדבר הלכה. הוא מתפלל על אחרים שלא ייכשלו בהלכות, ואשמח בהם. חס וחלילה שאני אשמח מזה, כאילו אני יותר טוב. זה יצר הרע, הוא ידע שהיצר הרע יכול להפיל אפילו אנשים גדולים בזה. ולא אקשל אני בדבר הלכה וישמחו בי. משהו לא עובד פה. שומעים? לכן כל איש אשר רצונו רצון האלוקים. אם אתה באמת אוהב את השם ואתה רוצה שהרצון שלך יהיה כמו שלו, יצטער שאין נעשה רצון השם. כל פעם שאתה רואה בן אדם בעולם שעושה משהו שזה נגד רצון השם, כמו שכתוב בתורה, אפילו גוי, גוי עובד עבודה זרה, זה צריך לצער אותך. כל מיני דברים שאתה רואה בעולם, גילוי עריות, פריצות, מעשה סדום, לשון הרע, שנאת חינם, כל הדברים האלה, אם אתה באמת עבד השם, אתה צריך להיות עצוב. אפילו על השונאים שלך אתה צריך להתפלל ש... השונאים האלה שלך, כן? שהשונאים האלה שלך יחזרו בתשובה וימצאו חן בעיני השם. יש עוד שמחה ושחוק רע מאוד. מי שמשחק במי שזהיר בעבודת השם. יש כאלה צוחקים על הצדיקים. נגיד יש לו חבר בישיבה שלומד יום ולילה והוא צדיק, מקפיד, פנאט, קיצוני, יותר מדי, זה כבר מוגזם. יותר מדי חרדי, מה, בואי נה, תחיה את החיים, אתה צעיר, כל החיים לפניך, הוא מחליש אותו. א', הוא מקרר אותו, כבר הוא כבר לא נעים לו להיות צדיק, כולם צוחקים, כל הליצנים מסביב. ודבר שני, כן, הוא מחשיך את נפשו מאור המצוות, הוא מואס וצוחק במקיימי המצוות, ואז התגנו המצוות בעיניו, מתוך הצחוק ימנע הצדיק מצדקותו, הצדיק ירד, כי לא נעים לו כבר להיות יותר מלא צדיק ליד כל הרשעים שמסביבו, כן? כי לא יוכל לסבול הצחוק, כואב לו שצוחקים עליו, הוא רגיש. הצחוק הרעה השלישית פה, אנשים שרוצים להתקרב להשם רואים איך הוא צוחק על הדתיים, אז הם נחלשים. אומרים מה, גם לי יעשו ככה. אם אני אהיה צדיק, גם עליי יצחקו ככה, גם בי ילחמו. אז הוא כבר פוחד. הוא נחלש בתשובה. כן? ומה הרביעי? זה כמו אחד שודד שעומד בדרך בכיוון למלך. כן? אחד שהוא בדרך אל המלך, אתם שומעים? ועכשיו אתה עומד בדרך, וכל מי שבא אתה יורה לו ברגליים, או חותך לו את הרגליים, שהוא לא יוכל להגיע לארמון לתת למלך את המתנה. אחד כזה הוא אוהב של המלך או שונא של המלך? אחד שעומד על הדרך, כל מי שבא עם מתנה למלך, הוא פוצע אותו, שלא יוכל ללכת. אחר כך הוא בא למלך, אומר, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. מה השם יגיד לו? עשה לי טובה. לא צריך שתגיד את תהילתי, וגם לא צריך שתתפלל. איך אומרים? אוף לי מהעיניים שלא יצטרך לראות אותך. זה פשוט קנאי, זה לא כדי שלא יבוא לפנות. יש הבדל בין קנאי לבין אחד שמזיק. זה שאתה מקנה שמישהו יותר צדיק ממך, בזה אין פסול. אדרבה, השם מבסוט. שכולם יקנו אחד בשני, מתוך זה יהיה תחרות, כולם יהיו צדיקים. אבל ברגע שאתה מנסה להכשיל אחרים,
או ללכלך עליהם, או לדבר עליהם רע, כדי להעלות את עצמך, או שאתה מחליש אותם, או שאתה מונע מהם להחזיר אנשים בתשובה, בגלל שאתה רוצה להיות היחיד. שומעים? מה זה מראה? שלך ולהשם אין שום קשר. הכל זה בשביל הכבוד שלך. זה לא מעניין אותך, הקדוש ברוך הוא, כן? לכן אתה עושה הכל כדי לקבור את האחרים. יש עוד שמחה רעה, אנשים שרוטפים אחרי ניאוף וגזל, נשים וגזל, ושאר עבירות, מכוניות, טלפונים, כל מיני צעצועים, כל מיני בחורות, אלכוהול, סמים, דיסקוטקים, ברים, כאילו זה מביא להם שמחה לחיים, ובעצם קובר אותם. על אלה נאמר במשלי ב' פסוק י' ד', השמחים לעשות רע. כמה שעושים יותר עבירות, הם יותר מבסוטים. יגילו בתהפוכות רעה, ועונשם גדול עד שאול תחתית. שאול זה אחד המקומות בגיהנום, יש שבעה מדורים, אחד מהם זה שאול. יש צלמוות, יש תתייבן, יש תחתית הארץ, כן? יש בור, יש כל מדור יש לו שם. שם המלאכים שם, ומי ממונה, ומי הסגנים שלו, ועל איזה עבירות, וכמה זמן על כל עבירה. הכל כתוב בחוק, יש חוקה. לא סתם אדם נכנס אחד מדור שני, אחד מדור רביעי, אחד מדור שביעי. יש הבדל גדול, זה הכל תלוי לפי העבירות. לפעמים אדם צריך לעבור בכל המדורים. יש לו עבירות גם של פה, גם של פה. לא עלינו, כן? מה עוד? יש עוד שמחה רעה שהיא משכיחה את השם מליבות בני האדם, אלה שמשתכרים, שותים אלכוהול, ובימינו אפשר להוסיף על זה גם סמים, כן? אחרי השמחה הזאת באה תוגה, באה עצבות ומרה שחורה, דיכאון גדול. הסם מעלה אותו, בום, נגמר הסם, באה העצבים והעצבות וכו'. הרבה קלקולים באים מתוך המשתה. אנשים שמחפשים כל הזמן מסיבות, הרבה קלקול בא לחיים שלהם. שומעים? הנביא ישעיה, פרק ה', פסוק י' א', הוא אומר, אוי, משכימי בבוקר, שחר ירדופו, ומאחרי בנפש יין ידליקם. אלה שמשכימים בבוקר, שומעים? שחר ירדופו, מאחרי בנפש יין ידליקם. היין, שומעים? הוא זה שמדליק אותם, זה שהם רצים אחריו. רצים אחרי שחר, ועוד כתוב, היה חינור ונבל טוף, וחליל ויין משתיהם. חפשים תזמורת, ריקודים, שירים, טופים, מחולות, אבל מה שבאמת מניע אותם זה אלכוהול, כן? בימינו וויסקי וכל מיני וודקה וכו'. ואת פועל השם לא יביטו, ומעשה ידיו לא ראו. זה מטשטש את האדם. כל הזמן רוצה לשתות, סמים, איך יש לו זמן להשם אחד כזה, כן? גם אלה ביין שגו בשחר טעו. כהן ונביא שגו בשחר, נבלעו מן היין, עד שנקברו לו עלינו. הרבה אנשים לא מבינים כמה חמור האלכוהול. זה יותר גרוע מסמים. זה אחד ההתמכרויות הכי קשות שיש. זה הורס לגמרי משפחות. יש היום כמה מחלות נוראיות בחברה. אחת, אלכוהוליסטים. כמות עצומה של הנוער, אלכוהוליסטים, שותים יום-יום, תדיר. גימורים, באינטרנט זה נוראי, גימורים, שזה מביא לפשע ולגנבות ולשודים, אפילו לרציחות. ופה באמריקה, מגפת הרואין. מתים פה כל יום-יומיים ילדים מהזרקות של הרואין. ובארץ אמרה לי איזה בחורה אחת שכמעט כל הנוער מעשנים גרס. כמעט כולם, חוץ מאלה שממש לא בעניין, כל אדם שהולך לבלות, יוצא, כמעט כולם מעשנים. אמרתי, עד כדי כך? כן, כמעט כולם. גם פה זה ככה? כולם כמעט מעשנים. בגלל זה האנדור הזה נראה ככה. שום דבר לא יוצא ממנו. לא למדנים, לא תלמידי חכמים, לא אנשי עבודה, לא מקימים משפחות לתפארת, כלום. בואו נסתכל רגע על ההורים ועל הסבות שלנו לפני 30, 40, 60 שנה. אמנם הרבה מהם היו חילונים, לא היו בישיבות. גם היה תקופה קשה בארץ, הבריטים שלטו ואחר כך הוקמה המדינה,
והרבה מהם לא היו שומרי שבת ולא למדו בישיבות. אבל נישואים היו נישואים, כמעט אף אחד לא התגרש. כולם היו אנשי עבודה, גידלו משפחות, הורים היו הולכים בבוקר לעבודה, חוזרים בערב. מה יש היום? מה נשאר היום? אין ערך לכלום בחיים. שום דבר היום. אני אמרתי בשיעור שעבר, אם אני הייתי חילוני, בכלל לא הייתי שוקל אפילו להתחתן. על מה? לגמור בבתי משפט ובמלחמות ובאיומים ובעורכי דין ומריבות על הילדים ועוגמת נפש כל דקה בחיים ל-30 שנה אחרי הגירושין? חצי שנה היה נשוי, 30 שנה סובל אחר כך. מה הרווחנו בזה, כן? רבותיי, אתם מבינים מה אני אומר פה? לכן אני אומר, היום זה ממש לא משתלם, פשוט לא משתלם. טוב, נתקדם הלאה. כתב רבנו משה המימוני, זה רמב״ם. הקיבוץ על השתייה המשקרת, שימו לב מה הוא כותב, זה מזעזע. ראוי שתהיה אצלך יותר חרפה, אלה שרצים לברים, לדיסקוטקים, לשתות, או שמתקבצים בבית ושותים אלכוהול. שימו לב, הקיבוץ, התקבצות על השתייה המשקרת, אלכוהול, ראוי שתהיה אצלך יותר חרפה מהתקבץ אנשים עירומים מגולי הערווה. אם בן אדם שואל אותך, מה יותר גרוע? שמתקבצים בחורים ובחורות עירומים לגמרי, כמו סדום ועמורה, במקום אחד, כולם עירומים, בית בושת. או שמתקבצים כל החבר'ה ושותים וויסקי ווודקה ונשתכרים וכמו מוד אחד וכולם צורכים כמו משוגעים. מה יותר בושה? אומר לך הרמב״ם, קראתי לכם בשם הרמב״ם, לא בשמי. אני למשל לא ידעתי שזה ככה, עד שלא ראיתי את הרמב״ם הזה. מה אם נגיד זה בחתונה? גם בחתונה. מי אמר שמותר להשתכר? שותים קצת למצב רוח וזהו. אדם צריך לדעת את הלימיט שלו. עד לכאן אני יכול לשתות. עוד קרוס אני כבר אתחיל לדבר שטויות. עוד קרוס אני כבר אעמוד על השולחנות וישבור דברים פה. עוד קרוס כבר אני אגמור לאשתי את החיים. אדם יודע, זה כל פעם קורה, מה? אם אתה לא יכול לעצור, אל תתחיל. כמו הגרעינים. אתה מתחיל, אתה לא יכול להפסיק. כמו סם. עדיף לא להתחיל. הרבה פעמים מגישים גרעינים, אני אומר שאני אתחיל עם זה 500. עדיף לא נתחיל עם 2-3. למה? הרבה פעמים אתה רוצה לעשות ברכות בשבת. אתה צריך 100 ברכות בשבת. אתה אומר, נאכל גרעין אדמה, נאכל קשיו, נברך עץ. נעשה ברכות. אתה מתחיל אחד, פתאום אתה רוצה עוד אחד, עוד אחד, פתאום אתה שעתיים יושב, כל הפנים שלך מתמלאים בשומן, בפצעים. אני מדבר באנשים שלא לומדים. אלה שלומדים לא מפצחים גרעינים, זה תהיה בטוח. הם עסוקים בגמרא. שומעים? עדיין צריך 100 ברכות. שלוש תפילות זה רק ביום חול. בשבת יש רק 7 ברכות בתפילה. יש לך 4 כפול 7, זה 28. אז עכשיו אתה צריך עוד 72 ברכות. שירותים, ברכת המזון, קריאת שמע, בסדר, יש לך ברוך שאמר. יש עוד נגיד 30 ברכות, וברכות השחר נגיד עוד כמעט 20. אז אתה צריך עוד בערך 30 ברכות לעשות בשבת כדי לעבור את המאה. לא כולל שחרית, מנחה וערבית. כולל הכל. עדיין אחרי שחרית, מנחה, מוסף, ערבית, הכל, עדיין אתה צריך בערך עוד איזה 30 דברים. אז אתה שותה מים, אתה מברך. גפן זה עוד ברכה. שירותים, עוד ברכה. סוכריה, אתה אוכל סוכריה קטנה, איזה חתכת עוגה. זה, אז הכל לאט לאט מצטבר, כן? לכן בשבת מגישים. טוב, נתקדם. היין יוסיף חוכמת עמוקים, תכף אני אסביר. עץ חיים היא למחזיקים בה, ועוד היין יוסיף חוכמת המשכיל, ויכפיל שטות האוויל, ויחדש אהבת אוהב, ויעורר איבת אויב, ויפתח יד הנדיב, ויחזק לב הכלאי. בעברית פשוטה, יש כלל באלכוהול, ביין. כל מה שאתה, זה מכפיל פי שתיים. למשל, אם תבוא בפורים למישהו שהוא תלמיד חכם גדול, אני בעיניים שלי ראיתי את זה כמה פעמים, בזמן שהוא שתה הרבה בפורים, מצווה לשתות עד לא ידע, כן? רק יצא ממנו
בלי סוף תורה, כמעיין המתגבר. בדרך כלל הוא ענב, הוא לא רוצה להראות את כל חוכמתו, הוא מדבר קצת. איכשהו שתה הרבה, נשבר המחסום. הוא מדבר ומדבר, ונראה כאילו שהוא משוויץ, אבל בלי סוף תורה, ואז אתה רואה את החוכמה שלו. לא תראה אותו עומד על השולחנות ומדבר שטויות. מי שרק מתוכן, פלגמת גמור, כמה שהוא שותה יותר, זה רק מכפיל ומשלש את הטיפשות שלו. אם הוא בדרך כלל אדם טיפה שרק מדבר שטויות, עכשיו שהוא שתה עוד יותר שטויות. זה מה שיש בתוכו יוצא יותר החוצה. מה שביום רגיל עוד הוא יכול לעצור שלא יצא את כל הטיפשות שלו, עכשיו שהוא שתה את האלכוהול, אין מחסומים. פתאום הוא פוגע באנשים, פתאום הוא מדבר דברי זנות, פתאום מתחיל לשיר כמו משוגע, פתאום רוקט כמו משוגע. זהו האמיתי, כפול שתיים. זה כל ההבדל. למשל, עלי היה רב לפני הרבה שנים בגמרה, הרב הצדיק רפאל רוזנמן, כמעיין המתגבר, כל התורה מונחת לו מול העיניים, גמרות, מדרשים, זוהר, הכל. והיה האדם הזה בעל מידות נדיר ביותר, נדיר ביותר. אתם מכירים מישהו היום בכדור הארץ שאפשר להישבע עליו שמעולם הוא לא כעס אפילו פעם אחת בחייו? זהו. שאלתי אותו פעם אחת, כבוד הרב, האם פעם אחת כעסת בחיים? רוב הביישנות שלו, אסור לכעוס, אומר לי. אמרתי לו, בסדר, אנחנו כולנו יודעים שאסור לכעוס וכועסים כל יום. זה שאסור, היצר הרע מכשיל. אבל לא קרה פעם שמישהו יכעיס אותך, כלל לא הבין מה אני רוצה ממנו. פעם הלכנו אליו בפור עם קבוצה של תלמידים, ספרדים היינו, נכנסנו בפנים, הוא היה עם החתן שלו בשולחן פורים, באנו להביא לו משלוח מנות. איך שנכנסנו, אמר לחתן שלו, אני אוהב את הספרדים. הם מכבדים תלמידי חכמים כמו שצריך. תראה איך הם מנשקים את היד, שם ככה את היד. ביום רגיל אין ענב יותר מנו, מתבייש מהצל שלו. עכשיו הוא שתה כל כך הרבה יין, אז הוא כבר שם את היד, הוא כבר יודע שאנחנו באים לנשק לו את היד, מכיר כבר. ונשקנו לו את היד, ואז הוא אמר משפט, מישהו אמר לו, כבוד הרב, איזה דבר תורה, אז הוא אמר, אתה תגיד איזה פסוק שאתה רוצה מהתנך, מהתנך, יש עשרות אלפי פסוקים, ואני אתן לך שעתיים דרשה עליו. היה איתנו איזה בן של רב, שלף לו איזה פסוק, לא יודע אם יש עוד מישהו בעולם ששמע על הפסוק הזה, לא יודע מאיפה הוא הביא לו איזה פסוק מדניאל, משהו. איכשהו שמע את הפסוק, התחיל לדבר, ומדבר, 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 אנחנו בכלל כבר מדברים עם החתן שלו, ונכנסים עוד אנשים, והוא עדיין בדרשה. זאת אומרת, מה האלכוהול הוציא ממנו? את כל החוכמה שלו בלי מגבלות. אבל אתה בא לאיזה פלגמט מהשוק, כל היום מדבר שטויות ובדיחות גסות, תכניס לו קצת אלכוהול, צחוקים של משוגע, מפיל כיסאות, קם, דוחף אנשים, מרביץ, נותן סתירות. למה זה הוא ביום יום? רק עכשיו, זה הוכפל פי שתיים, פי שלוש. הבנתם את העניין של האלכוהול? לכן, מילא, היית איזה גאון הדור, היית שותה קצת אלכוהול, היה יוצא ממך תורה. מה עכשיו יוצא ממך? כל השטויות שאתה צריך להחביא יוצא. זה לא סתם אומרים, נכנס יין, יצא סוד. יין גימטריה 70, סוד גימטריה 70. 70 נכנס, 70 יוצא. צריך שיצא 70 כנגד. יוצאים כל הסודות שלך. כי כל זמן שאדם שרוי בצער, מי שלא בשמחה, והוא שרוי בצער, לא יוכל ללמוד. קשה לו להתרכז בלימוד. קשה לו להתרכז בשיעור, קשה לו לשבת במקום, כל רגע הוא קם, כל רגע הוא זה, חוזר, מעשן, נכנס, יוצא, עצבני. למה? אין לו שמחת חיים. קשה לו להתרכז. גם הצער מבטל את כוונת הלב בתפילה. לפעמים אדם הוא מוטרד בעבודה, יש לו בעיות, יש לו משפט היום, יש לו, אני יודע מה, גירושין, מזונות, עוד מעט הוא הולך לבית משפט, כל מיני דברים כאלה שמעיקים מאוד על האדם, ובמילא האדם הזה, בגלל שהוא מוטרד ושרוי בצער, הוא לא יכול לכוון בתפילות. גם כשהוא כבר בא להתפלל להשם, להתחנן על חייו, הוא, נגיד, הוא בדרך כלל יודע מה להגיד, מרוב שהוא טרוד והוא חושב על מה יהיה, הוא לא יכול בכלל להתרכז, לבקש את הדברים הנכונים, הוא עד כדי כך, הוא כבר לא זוכר איפה הוא בתפילת 18. באמצע התפילה הוא פתאום חושב על העורך דין, ועל הזה, ועל מה שאשתו עושה לו, ועל הילד,
אין לו שמחה, אין לו שמחה, אין לו ריכוז. קשה לו להתפלל. גם שמישהו בא לבקש ממנו חסד, אין לו ראש בשבילו. עזוב אותי, יש לי את הצרות שלי עכשיו. כשמבקשים ממנו צדקה לאיזה משפחה ענייה, הוא בכלל לא שוקל אפילו. למה? הוא בכל כך עצבות שאין לו ראש לאף אחד. עזוב אותי, אין לי ראש לאף אחד. אשתו רוצה להזמין אורחים לשבת, תבטלי אותם. למה? כבר אמרנו להם, תכננו, אין לי ראש בשבילם. למה? אין לו מצב רוח, הוא בעצבות. כשהאדם הוא בעצבות, הוא לא יכול להתרכז בשום דבר חיובי. כמה זה מסוכן. אדם שהוא נביא או תלמיד חכם ויש עליו רוח הקודש, איך שהוא נכנס לעצבות, מסתלקת ממנו רוח השכינה. ככה כתוב. מי שעצוב, הוא לא יכול לקבל נבואה. הוא לא יכול לקבל נבואה. הרבה פעמים נביאים הביאו מישהו שינגן להם בכינור, בנבל, וישמח אותם עם מוסיקה, כי מוסיקה משמחת את הלב, זה דבר רוחני, ואחרי שהם יצאו מהעצבות בזכות המוסיקה, אז הקדוש ברוך הוא התגלה אליהם. ככה שאול היה עושה, מביא את דוד שינגן לו, כן? שתשרה עליו רוח השכינה. עכשיו בואו נתמקד בחלק השני של ההרצאה, שזה הביטחון בהשם. הביטחון שבוטח תמיד בהשם יתברך, כמו שכתוב בתהילים נוני, פסוק חף ג' אשליך לשם יאהבך והוא יחלקלך. זרוק הכל עליי. אני אהיה מזכירה שלך, השם אומר. בתנאי אחד. אתה שומע, מיכאל? בתנאי אחד. אתה יודע מהו התנאי? כן. בתנאי שאתה זורק הכל על השם ואתה באמת לא דואג. אתה יודע שהשם יטפל בהכל. אבל אם אתה דואג, השם לא יטפל בכלום. כמה שאתה דואג יותר, ככה השם פחות יעזור לך. כמה שאתה יותר סומך על השם, ככה השם יותר יעזור לך. זה הכלל. ומהו גדר הביטחון? כתוב בתהילים, כתוב בתהילים, יהי חסדך השם עלינו, כאשר יחלנו לך. כמה שאנחנו יותר מייחלים לך, ככה החסד שלך יהיה יותר עלינו. אם אנחנו לא מייחלים לך, אל תשליך עלינו את החסד. מייחלים זה hoping for, wishing for. שומעים? אז כתוב ככה, מהו גדר הביטחון? מה מביא אדם לפתוח בהשם? זוהי האמונה. מי יודע מה ההבדל בין אמונה לביטחון? כן. אמונה זה... בעברית. אמונה זה כשאתה יודע שאתה שומר את המצוות ומאמין בתורה, וביטחון זה כשזה בא לדאגה. פישלת קצת. אבל אני אגיד לכם, אני שמתי לב שאף אחד לא ידע את התשובה לשאלה הזאת. יום חמישי היה לי דרשה באיזה בית כנסת שנבנה בשנת 1920, לפני 100 שנה, בקווינס, בברוקלין, סליחה. 100 שנה בית כנסת. הוא היה סגור כמה שנים, איזו קבוצה של הבעלי תשובה שלי, תפסו יוזמה, לקחו את המקום, ניקו אותו, פתחו אותו, פתחו אותו מחדש. עניינים, תפילות, מסדרים לאט לאט, משקיעים כסף, מסדרים את המסגן, מסדרים כל מיני דברים ששם. אבל אתה רואה את הבית כנסת, איך הוא בנוי מהתקופה שהיה עגולות וסוסים עוד. מהתקופה ההיא, כן, בפלטבוש. לא, זה דווקא בית כנסת אשכנזי. אתם שומעים? אז שם אני דיברתי, שאלתי את הקהל, היה שם קהל גדול, מה ההבדל בין אמונה לביטחון? אף אחד לא ידע. והיו שם כמה דתיים מלידה אפילו. לא יודעים את זה. גם הרבה תלמידי ישיבה לא יודעים את זה. יש שלושה שלבים בחיי האדם. יש ידיעה, יש אמונה ויש ביטחון. מה זה ידיעה? לדעת שהשם מצוי. כמו שכתוב בתורה, וידעתם כי אני השם. דע את השם אלוקיך. וידעת היום והשב אותה. הכל בלשון ידיעה. 100% ידיעה. כמו שאתה יודע שיש כאן כוס מים. יודע, לא מאמין. 100% ידיעה. טוב, זה דווקא תתפלו החלק הקל. אדם שיש לו שכל, הוא קורא פעם אחת את התורה, הוא מבין מיד. אפילו פרק אחד הוא כבר מבין. זה דבר כזה, אף אדם בשר ואדם לא היה כותב. רק בורא עולם כתב. נבואות, הבטחות, דברים, ידע, ידע על הטבע. זה רק בורא עולם יכול היה לדעת. זה קל. וידעת היום, יש כאן רמז. היום, לא מחר. ביום אחד אתה יכול לדעת. בשעה, 20 דקות. מה זה אמונה? בתורה כתוב, אם תהיה צדיק, יהיה לך טוב. אם תהיה רשע, יהיה לך רע. השם משלם רע לרשעים ומשלם טוב לצדיקים. זה הכלל.
זה אחד משלושה עשר עיקרים של היהדות. במציאות תמיד רואים את זה או לא? לפעמים רואים הפוך. לפעמים ההיגיון והאמת של התורה הם מתהפכים. מה הפירוש? אני אדם, כמו הרבה אומרים לי, אני אדם רציונלי, אני מציאותי, אתם חיים בדמיונות, אתם הדתיים. אני רואה מציאות, מה, אין דתיים שמתים, לא מתו דתיים בשואה, לא מתים דתיים גם כן מסרטן, חילונים מתים, דתיים מתים, חילונים מאבדים כסף, דתיים מאבדים כסף, אין שום הבדל. ככה הוא מדבר. עכשיו, בקורס טייס מלמדים את הטייסים כלל. כשאתה טס במטוס ואתה עושה כל מיני סלטות והיפוחים, תיזהר לו שלא תיכנס לוורטיגו. מה זה וורטיגו? שאתה לא יודע עכשיו אם אתה ישר או הפוך. כי אתה מעל הים, ולמעלה כחול, ולמטה כחול, הכל כחול. אתה כבר לא יודע אם אתה טס ישר או הפוך. אבל המחשב מראה לך, אם אתה ישר, הוא מראה לך בכנפיים וו למעלה. אם אתה הפוך, הוו למטה. אתה מסתכל על המסך, איך המטוס נראה, באיזה מצב המטוס. אם המטוס הוא למעלה, זה ככה זז. אם הוא למטה, זה זז ככה, כן? תמיד אתה חייב לשמוע בכל המחשב. אף פעם לא לסמוך על עצמך. אפילו שאתה מוכן להישבע שאתה עכשיו הפוך, אתה ישר, או הפוך. גם שאתה רואה במציאות שלך דבר הפוך, אתה חייב לבטוח בקדוש ברוך הוא ולדעת שהקדוש ברוך הוא בסופו של דבר תמיד יעשה צדק. במוקדם או במאוחר. זה נקרא אמונה. רע לך, אתה סובל. אתה עושה כמה שאתה עושה יותר מצוות, אתה מפסיד כספים. אתה נותן צדקות יותר ויותר, עוד מכה בביזנס. מה הולך פה? לא אמור מי שנותן הרבה צדקות להתאשר? נהייתי שומר שבת, נהייתי חולה. איך זה יכול להיות? כל השנים שהייתי רשע, הייתי בריא כמו סוס. פתאום נהייתי עכשיו צדיק, בום, מחלות, בעיות. א', הרבה מהתופעות האלה יש להם הסברים ברורים ופשוטים. שהיית רשע, הקדוש ברוך הוא מחק אותך מהעולם הבא. אתה כבר בספר השחור. אז הקדוש ברוך הוא צריך לשלם לך על כמה מצוות שעשית בחיים. מתי הוא ישלם לך? העולם הבא אין לך, הוא משלם לך בעולם הזה. פתאום נהיית צדיק. הפסקת להיות רשע, חזרת בתשובה. אז הקדוש ברוך הוא החזיר אותך לספר של אלה שיש להם עולם הבא. אבל הוא כבר שילם לך על המצוות. אז הוא חייב לקחת ממך את מה שנתן לך, כיוון שהוא ישלם לך על המצוות האלה בעולם הנצח. הוא לא יכול לשלם לך על אותה מצווה פעמיים, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. לכן מה קורה פה? מה קורה פה? הוא חייב לקחת ממך את מה שנתן לך. אם למשל אתה אומר לבן שלך, אם תחתוך את הדשא ואת העצים, אני אתן לך $10. והבן שלך גם מתחנן אליך שהוא רוצה שתיקח איתו, או תיקח אותו איתך לארץ, שזה כבר $1,000 יותר. אז אתה נתת לבן שלך $10 על זה שהוא קיצץ. למחרת הוא בא, אומר לו, בזכות שחתכתי את העצים וזה, תיקח אותי איתך לארץ. אבל נתתי לך כבר כסף, איך אני גם נתן לך כסף וגם יקרא אותך לארץ? לא, מי רוצה את הכסף? קח אותי לארץ, טוב, תן את הכסף. אז הוא לוקח ממנו את ה-10, בתמורה לזה הוא התחייב לו עכשיו על נסיעה לארץ. אבל אי אפשר גם זה וגם זה, זה לא צדק. אתה רוצה פרס, נכון? או זה או זה. עד עכשיו לא הייתי מעוניין בשום פנים ואופן לקחת אותך איתי. עכשיו שאני כבר מכניס אותך איתי לנסיעה וקונה לך כרטיס, כל הפרסים שנתתי לך עד עכשיו, תחזיר מהר את הכל. אז הבן אדם בוכה, איזה אבא יש לי. לקח לי את זה, מאה שנהייתי חותך את הדשא ואת העצים, הוא רק לוקח ממני כספים. טיפש, שכחת את העיקר להגיד. קיבלת נסיעה של $1,500, אז לקחו לך 50, אז מה אתה בוכה? מובן רבותיי, ככה זה החיים, רק הרבה לא מבינים. אתם יודעים מה עיקר התביעה של הקדוש ברוך הוא על האדם? תשמע טוב, מיכאל. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. לא שלא היית דתי. לא שמחת בזה שאתה בן שלי, שנתתי לך מצוות. הרי מה אנחנו אומרים? אנחנו צבועים גדולים. גדולים מאוד. כל יום אומרים 20 פעם. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר,
אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. וכולם מתחילים לצעוק, התגדל והתקדש מרבה. מה אומרים? מה? זה פסוק שרוצים להגיד כדי שנוכל להגיד אחריו קדיש. אבל אף אחד לא שם לב מה אומרים. כיוון שהקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל, להעשיר אותם בזכויות, כדי שישלם להם עליהם בעולם הבא, נכון? לזכות את ישראל, לפיכך, בגלל זה, הרבה להם תורה ומצוות. התורה היא גדולה ויש הרבה ללמוד, ויש המון מצוות. למה? אתה מקבל על זה שכר. מה אתה רוצה? אם נותנים לך שעתיים עבודה ביום, או 10 שעות ביום, איזה מהם תבחר? 10, מה? מי רוצה לעבוד רק שעתיים? זה לא מספיק לארוחת צהריים אפילו. אתה צריך לפרנס את הילדים, לא? אז אומרים לך טיפש, מה אתה רוצה לעבוד 10 שעות? הציעו לך שעתיים. לא חבל לעבוד כל כך קשה? תגיד, טיפש, בשביל מה אני הולך לעבוד? בשביל הכסף. אז אם ייתנו לי רק שעתיים, כסף לא יהיה לי. אני צריך כסף של 10 שעות, לא של שעתיים. אם ייתנו לי 5 מצוות בתורה, כמה כבר זכויות יהיה לי? לכן השם נתן לי הרבה הרבה מצוות. ככה אני כל יום ויום אוגר הרבה יותר זכויות לעולם הנצח. אז באמת התביעה על האדם, על זה שהוא לא שמח בזה שהוא דתי ויהודי וקיבל תורה ומצוות. רגע, מה זה ביטחון? נגיע לזה תכף. במידת השמחה יש הרבה מצוות בתורה שתלויות בו. למשל כתוב, וידעת עם לבבך כי כאשר יעשר איש את בנו, השם אלוקיך מייסריך. אבא שאוהב את בנו, הוא קשוח איתו. הוא גם העני שצריך, זה שמחה שהוא, סימן שהוא אוהב אותו, אז הילד צריך להיות שמח בזה. שומעים? שאל פה, מה זה ביטחון? התחלנו להסביר שאמונה זה גם שאתה רואה דברים הפוך מהשכל, אל תשאל שאלות, כמו אברהם אבינו. כשברוך הוא אמר לו, יצחק יירש אותך, ויצחק יקרא לך זרע, תגיד לגויים לא להרוג את הילדים שלהם, אל תדאג, לא תמות לבד. פתאום אומר לו, קח את יצחק, שחט אותו. ואברהם לא רק שלא דיבר מילה, והיה לו את כל הטענות לטעון נגד השם, נגד האמת, לא רק שלא טען, אפילו לא עירר על השם. בגלל זה הקדוש ברוך הוא הכניס את זה בתורה, אפילו לא חשב איך השם אומר לי כזה דבר. הרי הוא הבטיח לי הפוך. אפילו לא חשב. אמר, אין כזה דבר שהשם יגיד משהו וזה נגדי, אין כזה דבר. גם שאומר לי להרוג את הבן היחיד שלי, שחיכיתי לו 100 שנה. זה מדרגה ענקית. זה נקרא אמונה. ומה זה ביטחון? שהאדם בטוח שהקדוש ברוך הוא יספק לו את כל צרכיו. משכנתה, מכונית, כסף לאוכל, לילדים, לישיבות. כמה שהוא יותר בטוח, ככה זה בא לו יותר בקלות. כמה שהוא יותר דואג, זה בא לו יותר קשה. נמצא שהדבר הכי חשוב בחיים זה לשפר את הביטחון. אם יהיה לך אמונה טובה ואף פעם לא תשאל קושיות על השם, ותסמוך על מה שהשם הבטיח בתורה, החיים שלך יהיו מאושרים. אם תבטח תמיד שהקדוש ברוך הוא, שיגיע הזמן, השם ידאג לי. יש כמו על הפרשה של המעגלים, שהם לא בטוחו, צריך לעשות השתדלות. בדיוק, בדיוק. ולא רק זה גם, כתוב מפורש גם בעניין של הביטחון, שאדם בוטח בהשם, הוא פחות צריך להשתדל. ברגע שהוא בוחד, הוא צריך יותר להשתדל, השם לא יעזור לו. הוא יכול להגיד, אני בוטח בהשם, אבל השם יודע שהוא פוחד. אז אם הוא פוחד, השם עוזר לו פחות, אז אומרים לו, נו, אתה דתי, למה אין לך פרנסה? אמרת שהשם ידאג לך. למה? כי הוא דואג. הרי אנחנו אומרים את זה כל יום 3 פעמים ביום בתפילות. מה אומרים? ואתה פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון. ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו, בעת הנכונה. הטיימינג, התזמון של הקדוש ברוך הוא מושלם. ממש לפני שמסיימים, ככל שאדם סובל יותר למען השם, כך השכר שלו בשמיים יותר גדול. אז מה הוא מתלונן? מבזים אותו טוב מאוד, מדברים נגדו טוב מאוד, ממציאים עליו שקרים טוב מאוד. הכל לטובתך. אתה עושה את החלק שלך בעולם? טוב מאוד. כמה שתסבול יותר, כל סוגי הסבל, פיזי, נפשית, כלכלית, רק השכר שלך הולך וגדל. לפום צער האגרה, לפי הצער, ככה שכר. זה משהו ממנה עם הבריאות, כמו של הגוף? אפילו עם הבריאות. נכון שהבריאות זה בעיה, כי לפעמים אדם חולה, הוא לא יכול לקיים מצוות.
אז זה סימן שכביכול הקדוש ברוך הוא לא מרוצה במצוות שלו. למה הוא הפיל אותו למיטה? כתוב, איזה איסורים של אהבה? איסורים שלא גורמות לאדם ביטול תורה ומצוות. נגיד, כואב לך אגב, אבל עדיין אתה לומד, אתה בא לשיעורים, אתה בא לישיבה, אתה מניח תפילין, מתפלל, רק כואב לך כל הזמן אגב. אבל אם יש לך למשל כאבים בשן, טיפול שורש, כאבי מוות, ועמדת עכשיו ללמוד 5 שעות, ועד מחר לא תראה רופא, 5 שעות תורה יתבטל לך, כי אתה לא יכול ללמוד מרוב הכאבים. זה לא איסורים של אהבה. איסורים של אהבה לעולם לא יגרמו לך להפסיד זכויות. זה איסורים של עונש. קיבלת עונש על זה שזלזלת אולי בתורה, או שאתה לא לומד מספיק, או... לא, אבל אם כואב לך השן, כאבי מוות, אתה לא יכול להתרכז בלימוד. אבל יש כאבים, כואב לך הרגל, כואב לך השריר, זה לא מבטל אותך מתורה ומצוות. עדיין אתה שומר מצוות, כן. אז אם בן אדם תמיד נפצע, יש משהו מאחורי זה כאילו? זה, כל פעם, כל מכה שאדם מקבל, לא משנה, מפסיד כספים, נפצע, אני החולה, זה מכה מהשם, תתעורר. אתה לא מספיק התעוררת, תתעורר, תתעורר, תתעורר. כמו אחד שנותן לבן שלו צ'פחה, תתעורר כבר. אבל יש שיפור, לאט לאט בלי אדם. טוב מאוד, לאט לאט, זה לא תמיד מספיק לאט לאט. זה הבעיה. איך זה יכול להיות שלחילונים אין מכות כאלה? בטח שיש להם, מי אמר שאין להם? כל חילוני סובל כל יום, כל שעה. ויש גם הרבה דתיים שסובלים. מה אתה חושב, החילונים הם לא בנים של הקדוש ברוך הוא? מה, הוא לא רוצה להעיר אותם? הוא לא רוצה לתת להם סתירות שיתעוררו? מתוך אהבתו אליהם, גם הם מקבלים הרבה סתירות. כשאתה רואה חילוני שטוב לו בחיים והכל מושלם והכל זורם, אז תדע שהוא עבוד. כל עוד הוא חוטף סתירות, הוא עוד לא עבוד. סימן שהשם עוד לא איבד תקווה עליו. ברגע שפתאום נהיה לו חיים ככה קלים ונוחים והכספים זורמים והכל, אז הוא בצרה גדולה. אז באמת, אחד כזה צריך הרבה להצטער עליו. טוב, רק אני ממש רוצה לסיים. יש כמה סוגי ביטחון. קודם כל, תדע בידיעה ברורה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך ומרחם עליך יותר מכל העולם ביחד. מאמא שלך ואבא שלך ואחים שלך ואשתך והילדים שלך. כמה שאשתך בוכה עליך, זה גרגיר לעומת כמה שהשם בוכה עליך. ומרחמת עליך, זה כלום לעומת כמה שהשם מרחם עליך. וכמה השם אוהב אותך. כל הדברים האלה, רבותיי, אדם הרבה פעמים לא יודע. אדם שואל את עצמו, איפה השם? למה הוא מכה בי ככה? אדם בבית האסורים, לבד, בכלא, חרב עליו עולמו, שמו לו אזיקים, שמו אותו באיזה צינוק, אז הוא חושב שהוא לבד והשם לא איתו. אין כזה דבר. הרי כתוב מפורש, בכל צרתם לא צר. שיהודי סובל, הקדוש ברוך הוא סובל יחד איתו. בטוב וברע, כן? אז תדע שכל הטוב שאתה מקבל זה חסד, שום דבר לא מגיע לך. שלא תחשוב, מגיע לי, מגיע לי, השם אוהב אותי, הוא נותן לי בגלל שאני צדיק. אתה עוד לא יודע מה זה צדיק ואתה גם לא יודע מה זה תלמיד חכם. לכן כל מה שאתה מקבל זה אמצעים לעבודתו יתברך, זה אפילו לא שכר. ומה שהשם נתן לך זה הכל חסד השם. השם נתן לנו אוכל, 1,000,000 טעמים. מה הוא חייב לנו? נכון הכל לעשות באותו טעם. הכל אותו טעם, אין טעם. זהו, הכל בטעם של חסה. זהו, או מלפפון. תאר לך עכשיו כל מה שאתה אוכל, הכל אותו טעם. אדום, ירוק, צהוב, הכל אותו טעם. הכל, יכול, כל האוכל היה לעשות אותו ירוק או חום או אפור. הכל אותו צבע, הכל אותו צורה, הכל אותו צבע. תאר לך איזה חיים היו. אתה מכיר אדם שיכול לחיות 80 שנה ולאכול רק לחם? לחם פרוס. כל החיים שלו, רק לחם. זהו, אין כלום. היו כאלה. אבל היו כאלה שלא היה להם ברירה, היו צריכים להתקיים. אדם מבחירה יכול לחיות כאלה חיים? יש אותו. במיוחד הדור הזה שכולם תעבור. במיוחד הדור הזה. אז מה רואים מכאן? שהשם עשה לנו הרבה חסדים. צבעים, קולות, טבע יפה, עצים, מפלים, הרים, נוף. יכול לעשות עולם משעמם, הכל אפור, הכל ישר. כלום, זהו, אין כלום. אין שחייה, אין ספורט, אין שום דבר. אפילו בן אדם שצריך להביא ילדים, השם הכניס בזה גם כן איזה עונג. שומעים? מי אמר? בן אדם היה בא לאשתו, לוחץ לה על האף, היא לוחצת לו על האף, מזל טוב, את בהיריון. למה הקדוש ברוך הוא עשה בצורה כזאת, שגם בדבר כזה בן אדם יהיה לו עונג? אדם אוכל, למה הוא צריך לקבל עונג? הוא צריך לחיות, כשאתה שם דלק באוטו, האוטו נהנה? לא. אז בן אדם היה מכניס דברים לאוכל, ונגמר הסיפור.
נכון לעשות אותך עם איזה קסטה, נשם אותה בטעינה, מכניס, אין עכשיו תענוגות. אלא, הקדוש ברוך הוא הביא תענוגות לעולם, אבל באותה מידה זה הכל ניסיונות גם. כמה תרוץ אחרי התאוות, כן? אז הכל חסד מהשם. ותדע שאף אדם בעולם לא יכול לגעת בגרגיר ששייך לך. לא יכול להוסיף לך יותר ממה שהשם קבע, ולא יכול להוריד יותר ממה שהשם קבע. אז מה אכפת לך שמנסים להזיק לך? מה ששלי שלי, נגמר הסיפור. מה אתה אוכל את הלב? אני אתן לכם דוגמה. אני קרא לי האפיקורס הזה, אמנון לוי, שונא הדת, לרעיון. אמר לי, אנחנו עושים כתבה על גדולי המחזירים בתשובה בדור. ככה הוא אמר לי, העוזר שלו. אתה מוכן לבוא לאולפן להתראיין? אמרתי, כן. באתי לאולפן, חשדתי בו שהוא יעשה לי תרגיל. הבאתי את העוזר שלי, מצלמה משלי. הוא קרא לי בור, והשם קבר אותו בתוך הבור. הוא עשה תוכנית, עבדו על זה כמה חודשים, קיצצו את כל מה שאמרתי, סלפו, שינו, העיקר כדי להציג אותי רע, נכון? ובאמת הוא שם את התוכנית שלו, והתקשרו אליי כמה אנשים מהארץ, זה לא נראה טוב, חבל שהלכת. למחרת אנחנו שמנו את הרעיון המלא, ישר תוך 48 שעות, מעל 100,000 צפיות. הסתכלתי בערוץ שלהם, איפה שהם שמו, 15,000 צפיות. על כל התוכנית. אצלנו שמנו ביוטיוב 100,000 צפיות, עשרות של בחורים חזרו בתשובה. קיבלתי את כל התשובות ברעיון הזה. יצא טוב מאוד, יצא. עד היום לפעמים אנשים באים שואלים אותי שאלות, אני אומר להם, תראה את הרעיון המלא. חוסך לי הרבה זמן. כן. זאת אומרת, מאז יצא מתוק. אין מציאות שאתה תעשה בתמימות לשם שמיים, לצורך השם. של מה אני הלכתי אליו? אמרתי, אני אענה לאפיקורס הזה אחת לתמיד, על כל הבלוף שהוא מספר ושואל. מה הוא אמר לך? תראו את הרעיון. לא, אחרי הרעיון, מה הוא אמר? הוא לא אמר הרבה. נפרדנו כביכול בידידות מזויפת, כמובן. ואחרי זה, יומיים אחרי, ראו אותו בקבר של הצדיק מיבניאל, קורא תהילים עם כיפה. מה? תסתכלו, פרסמנו את זה בפייסבוק. זו פעם ראשונה מסתמה בחיים שלו שהוא החזיק סידור וכיפה. בעצם באותו לילה הוא נאלץ לשים כיפה, כי הרי הוא בא לדרשות שלי לצלם חלק מהתוכנית, אז הוא בא לדרשה שלי באותו לילה, היה לנו דרשה בבית כנסת מרום ישראל בבת ים, זה בית כנסת אחד הכי גדולים בארץ, אולי בעולם גם, כנסת ענק. היה מלא עד אפס מקום, למעלה, למטה, מקום ענק. וגם איזה 100 איש חיכו בחוץ. זה היה טוב מאוד. הוא בא עם המצלמה, הוא לא האמין. מסתכל, סובב שם עם הכיפה שלו וזה, והצוות שלו מצלמים. ואחרי זה הוא בא איתי לעוד דרשה אצל הרב דניאל זר, בפרדיסקת שם בבני ברק, יש להם ישיבה אור דוד, אני חושב זה נקרא, גם היה הכי מפוצץ שרק אפשר, בחוץ, בפנים, קומה ראשונה, שנייה, שלישית, בחדר, במסכים, בחוץ, בקושי הוא יכול היה להיכנס עם המצלמה שלו. איך אומרים? השם סתר לו על פניו, אבל כמובן שהוא חיפש להפוך את זה ל... דבר שלילי, כן. בסדר. לפעמים קשה גם לשפוט בני אדם, איפה הם גדלו, מה הם עברו. אין מה לעשות. גם לא כל אדם בעולם יש לו את אותו ניסיון, צריכים לדעת את זה. יש אנשים שומעים את האמת, מיד נדלקים. מה? זה אמת ברורה, מה אתה רוצה? ויש אדם מסכן, רואה את האמת מול העיניים, הוא יודע בלב שלו שאין לו מה לענות. בשום פנים ואופן הוא לא מוכן להיכנע. תאווה, כבוד, אגו. טוב, עוד עניין. צריך לדעת שאתה משרת של בורא עולם והוא לא משרת שלך. וזה כבוד גדול להיות משרת של השם. אם נשיא יקרא לך להיות יד ימינו, זה כבוד או לא? כבוד גדול. אם אחד שמנהל את הפח זבל קורא לך לעזור לו, זה כבוד? לא בדיוק. אבל אם נשיא קורא לך להיות יד ימיני, מספיק שאתה הולך לידו ברעיונות, זה כבוד גדול. ואתה עכשיו חביב שרת של השם. יש לך ספר חוקים, מה מותר, מה אסור, עבד השם. כבוד ענק להיות עבד של השם. כבוד גדול לפחד מהשם. כבוד גדול לאהוב את השם. כבוד גדול להיות עבד של השם.
מה אתה מתבייש? אני לא מבין מה זה, אדם בשר ודם, שאתה צריך להתבייש? יש הרבה אנשים, אתה אומר להם, אתה מוכן להיות השמה של הבבא סאלי? אני מוכן גם לשלם על זה. לא רק שאני מוכן, אני גם אשלם שתיתנו לי את התפקיד. אני ארחץ אותו, ישקה אותו, ילביש אותו, יסדר לו את המיטות, יסיע אותו, יעזור לו במקלחת, בשר, הכל! ואני עוד אשלם לכם 10,000 שקלים בחודש שתיתנו לי את התפקיד. הרב כדורי עליו השלום, שהוא היה בן 105, משהו כזה, התחתן עם איזו אישה אחת, בת 35. בעלת תשובה, אני חושב שהיא הייתה גרושה. אז ברור לכם שזה לא חתונה ליחסי אישות, כן? הרב כדורי קושי היה הולך, אני אז הייתי אצלו באותה תקופה, היה לו כאלה הליכון או ששניים החזיקו לו את היד. ללכת הוא לא יכול ללכת, לקום מהכיסא היה קשה לו, מה הוא צריך אישה אחת כזה? אלא הוא היה צריך אישה שתדאג לו, תבשל לו, תאכיל אותו, תדאג לו, וזה כרוך במגע. צריך להחזיק אותו, להרים אותו, יש כל מיני דברים, כדי למנוע כל מיני קושיות. חתנו. מה שמותר מהתורה, מותר. אשתו, מותר לה לגעת בו, מותר לה להלביש אותו, הכל. אם זה עוזרת בית, סתם עוזרת בית זה בעיה, אלא אם כן הוא ממש חולה מסוכן, ויש דברים שזה פיקוח נפש, יש בזה דינים, זה לא פשוט. בכל אופן, מה אני מראה לכם? כדי לשרת את הצדיק, היא הייתה מוכנה שידברו עליה, אתם יודעים איך אנשים דיברו, מה הולכת להתחתן עם אדם בן 100, מה היא נורמלית? לא אכפת לה מכל זה, לשרת את הצדיק. אז קל וחומר לשרת את השם, כבוד גדול. ממש כמעט סיימנו, יש כלל בחיים, אתה רוצה להיות צדיק? תשמע טוב, עשה רצונך כרצונו. תשנה את הרצונות שלך שיהיו כמו מה שהשם רוצה. אתה רצית לתת לגיטימציה לגאים, לכל המצעדי תועבה, שכולם יהיה להם זכויות, השם שונא את זה, הוא לא רוצה את זה. תשנה את דעתך. אתה שמאלני בעד החמאס, ראית בתורה שהשם לא סובל את הישמעאלים, האכזריים, צמאי אדם, תשנה את דעתך הפוליטית. אתה בעל תאוות, ספורט, שטויות, כל הזמן בראש שלך, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא סובל את התרבות יוון הזאת, תתחיל לעבוד על עצמך ולשנות את הרצונות שלך. אתה בעד דיסקוטקים וברים וסמים וזונות ואלכוהול, שנה את דעתך, השם לא סובל את זה. ברגע שרצונך יהיה כמו רצונו של השם, ודאי שאתה צדיק גמור. אתה רואה זנות, זה הורג אותך, סימן שאתה צדיק בנושא. אתה רואה כל מיני תועבה, זה הורג אותך, סימן שאתה צדיק בזה, אתה רואה גנבים, מושחתים, כל זה, זה טוב מאוד, אתה בדרך הנכונה. אם זה לא מפריע לך, מה זה מעיד עליך? ודאי. תבטל את רצונך בפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים בפני רצונך. יש אדם שמבטל את עצמו בפני השם, לכן הברכות שהוא נותן לאנשים מתקבלות. וגם אחרים שנלחמים בו נכנעים בפניו. מידה כנגד מידה. אתה נכנע בפניי, כל האויבים שלך יכנעו בפניך. מי יודע איפה זה כתוב בתנך? מי שידע יקבל פרס. איפה זה כתוב? זה לא כתוב פה בספר, אבל אני מוסיף. שברגע שאתה מבטל את רצונך ודעתך בפני השם, הוא דואג שכל האויבים שלך יבטלו את דעתם בפניך ויחנו לך. איפה זה כתוב? תשובה, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. שהשם מרוצה מהדרך שלך, הוא יכריח את האויבים שלך לעשות איתך שלום בעל כורך. הם לא יכולים עליך. הבנתם? הרבה פעמים החמאס עושה איתנו הפסקות אש. הם קיבלו מכה אנושה, הם צריכים שנה להתאושש. זה לא בגלל שהם אוהבים אותנו. אם היה להם את הכוח, לדקה לא היו עוזבים אותנו. שזה שאתה רואה פתאום יש שבוע שקט, חודש שקט, זה לא בגלל אהבתם או שהם חזרו בתשובה, כן? זה רק, הם היה מלחמה, הם עשו לנו כעבדות, אבל הם גם חטפו מכה, סך הכל ארגון, זה לא, כן? אז הם צריכים להתאושש, לבנות את המנהרות מחדש, לקבל כסף מאיראן, לבנות תשתיות שהרסו להם, כן?
זה לא נקרא שהם אוהבים אותנו, אבל הקדוש ברוך הוא מסדר שאם הוא מרוצה ממך, האויבים שלך יחנו בפניך אחת לתמיד. צריכים לדעת עוד משהו, הרבה שלוחים למקום. ביקשת עזרה מרובן, הוא לא עוזר, אל תתייאש, לקדוש ברוך הוא יש הרבה שליחים. הרבה שליחים. אין להשם מעצור להושיע ברב או במעט. אין להשם שום מוגבלות. יש כאלה אומרים, תראה, $1,000 השם ישלח לי אם אני אתפלל חזק. אבל אני צריך 100,000. הבנק עומד לקחת לי את הבית. איך תוך שבועיים השם ישלח לי 100,000 אני פועל? כמה אני כבר מרוויח? מקסימום השם ישלח לי $1,000 בנס. מה, הוא ישלח לי $100,000? זה כפירה. כאילו שלקדוש ברוך הוא צריך להזיע קצת יותר ולדחוף ולהתאמץ, לעבוד שעות נוספות בשביל לעשות לך נס טיפה יותר גדול. שטויות. מה זה 1,000, מה זה 100,000, מה זה 100 מיליארד? נכון שהשטן מקטרג, ונכון שצריך זכויות, ונכון שהשם לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה, כי יש מערכת של צדק בעולם. אז אתה תעשה את מה שאתה צריך, תחזור בתשובה, תתפלל, תבכה, ועכשיו תדע שאם השם רוצה, ישועת השם כערף עין. ברגע אחד. שומעים? אדם צריך גם להשתדל, אין מה לעשות. שמואל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך תמליך את דוד. שמואל אמר לקדוש ברוך הוא, אם שאול ישמע הוא יהרוג אותי. אז הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לשמואל הנביא, שהוא שקול כמשה ואהרון, חז"ל אומרים, אתה לא מתבייש? אני אומר לך ללכת להמליך את דוד, אתה דואג משאול, מה חשבת שאני אתן לו לגעת בך? אתה לא סומך עליי? זה לא מה שהשם אמר לו. מה השם אמר לו? אמר לו ככה, עגלת בקר תיקח בידך, קח איתך עגלה, עגל, ואמרת לזבוח להשם באתי, שיבוא אליך שאול והשוטרים שלו, החיילים, מה אתה עושה, כבוד הרב? הולך למשכן שילה להקריב קורבן, כי ממתי גדול הדור הולך עם חיה ביער, ברחוב? זה מזכיר לי, זה אחד, הוא הלך עם איזה נמר ברחוב, בא אליו איזה שוטר, אדוני, מה אתה מסתובב עם נמר ברחוב? אומר לו, קח אותו לגן חיות. אז הוא אומר לו, בסדר, בסדר, אני אקח אותו לגן חיות. למחרת השוטר רואה אותו עוד פעם הולך עם הנמר ברחוב. אומר לו, אני אתמול אמרתי לך לקחת אותו לגן חיות. אומר לו, מה אתה רוצה? אתמול לקחתי אותו לגן חיות, היום אני לוקח אותו לסרט. הבנתם? בקיצור, רבותיי, הנביא הולך עם עגלת בקר. זאת אומרת, השם מדריך אותו איך לשקר את החיילים של שאול. למה? פיקוח נפש. בזמן שהחיים שלך בסכנה, מותר להגיד, אני הולך לשם. בא אליך איזה ערבי, אומר לך, תגיד, אם אתה יהוד? מה פתאום? מה, יהרוג אותך, מה? על המקום, יירה בך. מה, צריך להגיד לו לא? כן, תגיד לא. מה פתאום? אתה רוצה שיהרוג אותך? מה, אבל זה לא שם. פיקוח נפש. מה פתאום? אסור להחביא את היהדות שלך בשום מצב, אלא אם כן תמות ודאי. אם אתה מותר, אם אתה רוצה עכשיו להיכנס למקום ששם יש מחבלים שונאי יהודים, אתה לא יכול ללכת עם כיפה. בטוח ירצחו אותך. תלך עם כובע. שים כובע. הם לא ידעו מי אתה. אני שנסעתי לאיסטנבול, במיוחד זה היה אחרי כל הבלגן עם האונייה, הזהירו אותי מראש, פה אי אפשר ללכת עם כיפות. הלכתי עם כובע כזה של הברט, של הזקנים האלה באיטליה. כמה ימים האלה שהייתי שם, הלכתי עם הכובע הזה. מה אני אעשה? אלך עם כיפה, יתקרו אותך בגב. אף אחד לא זיהה אותך? שנעתבי. טוב. רגע, איפה זה היה פה כבודו? באיסטנבול, בטורקיה. תדע שאתה צריך שהתורה והמצוות יהיו העיקר בחייך, והעבודה ושאר הדברים תפל. זאת אומרת, זה רק אחר כך. שומעים? ואתה צריך לדעת שכתוב פסוקים מאוד מעניינים, אדריכני בעמיתך ולמדני, תדריך אותי באמת שלך, תלמד אותי, אדריכני בנתיב מצוותיך, צריך להתפלל להשם שיעזור לך להיות צדיק, דרך אמונה בחרתי, ומה עוד כתוב? כתוב, אמן. ככה, תמיד תחפש להטיב לאחרים, צדקה, חסד, ולעולם אל תתחרט אם עשית טובה למישהו.
הרבה פעמים יש לך חבר, אתה עוזר לו, עושה לו חסדים, מסיע אותו, נותן לו צדקה, כל מה שצריך. יום אחד הוא בגד בך, עשה לך משהו לא בסדר, מחקת אותו. ואז אתה מצטער על כל החסד שעשית לו. זה טעות חמורה מאוד. למה? כי כל מה שעשית לו חסד, אם אתה מצטער על זה, אתה מפסיד את הכל. שומעים? כן. יש איזה אחד, הוא עשה לי כמה סרטים. אחר כך בא אותו אחד, בא אליו, התחיל לדבר עליי לשון הרע, לשכנע אותו שלא יעשה לי יותר סרטים. אז הוא, בהשפעה של אותו אחד, הפסיק לעשות סרטים, וגם הצטער על אלה שעשה, למרות שאלפים חזרו מהם בתשובה. הוא הוציא את הסרטים מהדף שלו, והצטער שעשה אותם. אין טיפש יותר גדול ממנו בהיסטוריה, למה? קודם כל הוא עבד מאות שעות על הסרטים, יום ולילה, מאוד קשה לעשות כאלה סרטים. ועכשיו הוא חבר לאדם רשע אכזר, מעליל עלילות, שכל מה שמעניין אותו זה רק עצמו. ועכשיו הוא הביא אותו למצב שחוץ מזה שהוא דבוק ברשע, הוא גם מצטער על כל הזיכוי הרבים שהוא עשה. הכל השם לקח ממנו. הכל הוא הפסיד. מיליארדים של מיליארדים של מצוות. יש כלל ביהדות, צריך מאוד להיזהר איתו. כל מצווה שעשית, אם אתה מתחרט עליה, מיד הפסדת את כל שכרה. שמעתם או לא? כתוב בספרים שהשטן עושה עסקה עם האדם לפני שהוא מת. הוא רואה את מלאך המוות מלא בעיניים. חרב שלופה בידו, הוא עומד לשלוף לו את הנשמה כל רגע. אומר לו המלאך, אם תכפור בהכל, תגיד שאתה מתחרט ששמרת את כל החיים שלך מצוות, אני מוסיף לך עוד 15 שנה. ויש הרבה אנשים מהלחץ, לא רוצים למות. בסדר, בסדר, אני כופר וגם מפסיד את כל החיים שלו. יש בספרים, בסידורים, מודעה וגילוי דעת. צריכים להתפלל על זה. בסידורים של הבן איש חי, בהתחלה כתוב מודעה וגילוי דעת. ושם כתוב איזו שורה או שניים, שאם אני אי פעם אגיד שאני מתחרט על המצוות, זה בטל ומבוטל. זה חשוב מאוד לעשות את זה. גם ביום כיפור שאתה מתפלל או בראש השנה, תמיד תגיד להשם, אם אי פעם אני אהיה ברגע של חולשה או משבר, ואני פתאום אדרדר בדעת, או אני אפסיק, או אני אתחרט על מצוות ששמרתי, או אני ארד ברמה, זה לא אומר שאני מתחרט על זה שהייתי צדיק. לעולם אני לא מתחרט על מה שכבר עשיתי. גם אם אני אומר שאני מצטער, זה בטל ומבוטל. אבל אני אומר לכם דבר שהוא מאוד מאוד מצוי, ובזה סיימנו להיום. מאוד מאוד מצוי. בן אדם שעשית לו הרבה, עצבן אותך, אתה אומר חבל שעזרתי לו, לא מגיע לו לאחד כזה. ואז אתה גם מפסיד את כל המצוות שעשית. לא חבל. לפחות תגיד מה שעשיתי לו, אני לא מתחרט. אני עשיתי את זה למען השם. אני לא עשיתי בשבילו, אם זה לא היה הוא, הייתי מחפש מישהו אחר להטיב לו, חסד, ולכן אני לעולם לא מתחרט. ועכשיו זה שהוא נהיה רשע, זה כבר לא בעיה שלי, מה אני יכול לעשות? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.